אחרי שעשיתי את הקורס בבית ספר לניהול עסקים, למדתי שיש דברים שאני לא יודע. קורס של ניהול מסע ומתן, קורס מדהים. אני חושב שחמש שעות לא מצמצתי. תודה לכל העסקים שנרשמו למחזור הקרוב של בית הספר לניהול עסקים של לאומי. לאור הביקוש, ייפתח מחזור נוסף. חפשו את בית הספר לניהול עסקים של לאומי. מצמיחים עסקים בישראל. לאומי איתך.